שהשיער שלו לא מסתדר? כי היא פשוט שמה כאן את הקרם, ככה מרחה בצורה יפה את הקרם, שפריצר מים. אוקיי? עכשיו אני מברישה. פתאום תשימו לב מה קורה לשיער שלה. אתם רואות? הוא מקבל את התנועה שלו לבד. יש לה טלטלים ממש ממש יפים ומוגדרים. כשעושים קוקו עם בננה, החלק העליון, הבורג צריך להיות למעלה. אוקיי? הבורג נמצא למעלה. כאן. ואני סוגרת מאחורה ופותחת. היתרון הוא שזה קליל, ויש לי פתאום גם קוקו שהוא לא סגור. מישהו יודע איזה סוג שיער יש לה? 2B, אבל ה-2B הזה יכול להגיע בכיף ל-2C. קודם כל, יש את הבננות שהבאתי לכם, יש גם בננות קטנות. שאז הן נותנות לנו מענה של תפיסה של באמת חצי, אוקיי? מרימה, מחליטה איפה אני רוצה את זה. אם אני מחליטה שאני רוצה את זה בנקודה הזאת, אז אני אתפוס כאן, בדיוק בנקודה הזאת שאני רוצה שיהיה תפוס, כאן אני אתפוס קבוצת שיער, והיא תהיה הקבוצה הנמוכה שלי. מה שאני עושה, אם אני רוצה שהתפיסה תהיה כזאת, אוקיי? ככה. עכשיו, אם אני אשים כאן קליפס, אז הוא ייפול אחורה. אז מה שאני עושה, אני בודקת כאן איפה הנקודה שבה אני רוצה שיהיה תפוס, מכאן אני לוקחת את השיער, והוא יהיה הכי צמוד לראש. ואז הוא כאילו תופס לי את כל המסה של השיער כדי לא לברוח לי אחורה. והסגירה היא למטה. ומה היתרון? שכאילו המסה מושך אחורה, ואם זה היה למעלה, הסגירה הייתה נפתחת מהלחץ. כאן מה שקורה, הכובד לוקח אחורה, ואז הסגירה היא למטה, זה לא נפתח. לקחתי את הספוג, אתם מכירות את הספוג הפשוט הזה? הוא נמצא בכל מיני מקומות, לוקחים את הספוג ואיתו אני עושה קוקו. זה על פניו נראה רפוי. אני תופסת את השיער שלה ככה עם הקוקו, לוקחת סיכה, ואני תופסת את החלק התחתון. החלק התחתון, אם תשימו לב, תחזיקי שנייה גסל. אין לך עוד יד, מה קורה כאן? מה זה? עכשיו, יש לנו סיכה. הסיכה עצמה, החלק התחתון הוא חלק, החלק העליון הוא מזוגזג. אז החלק התחתון תמיד נמצא על הקרקפת שלנו. החלק העליון נמצא בחלק הגבוה יותר. שימו לב תמיד שמשתמשים בסיכה, אז חשוב מאוד שבפינות של זה יהיה סיליקון כדי שלא יכאב לנו על הקרקפת, שלא נשרוט את הקרקפת. מה שאני עושה, היא שמה את זה, תופסת, לוקחת את החלק התחתון, נשענת על הקרקפת, והחלק העליון אני תופסת עם הסיכה, ואז אני תופסת את הספוג. ואז אני תופסת את הספוג מארבעת הכיוונים, אם השיער הוא מלא מארבעת הכיוונים. אם השיער הוא דק, אני יכולה לתפוס רק בשניים. אוקיי? אחרי שעשיתי את זה, אני פשוט לוקחת את השיער ומגלגלת. אם השיער הוא שיער ארוך, אני יכולה לגלגל בצורה שכזאת, ואז כאילו יש לי כאן ממש גולגול כזה גבוה. יש לנו סיכות פתוחות כאלה, ואז אני מתחילה לתפוס בצורה רנדומלית את השיער. יש דבר נוסף שהוא מדהים, שזה נקרא בורג, אני קוראת לו בורג. מכירות את זה? הבורג הזה זה לקחת קבוצת שיער, ואני תופסת את השיער בקבוצת שיער ומתחילה לסובב. ואז אני תופסת את השיער וגם זה לא בורח, ואז אני שמה 3 ברגים כאלה, ואז שום דבר לא בורח לי מהראש. תרתי משמע. עכשיו שימו לב, יש לי כאן כמה כאלה שהשארתי בחוץ. אז אני לוקחת טיפה מים, מרטיבה את היד, וממש מרטיבה את זה. וזה לגמרי שלה. ולוקחת עכשיו גלז, שימו לב, אני שמה טיפה, בקושי. אפילו לא שקל. ופשוט רק תופסת את זה. כאילו ממש מלטפת ואת מה שנשאר, אני קצת ממין מרימה כאן את השאריות. ובגלל שאנחנו אוהבות להיות מעניינות, ואמרתי לכם ששיער זה כתר ראשנו, אז גם אפשר עם קישוט נחמד. ובשנייה אחת, לקח לנו כמה? 4 דקות? אפילו לא. אז יש לך תסרוקת. אני אפילו לא צריכה להוסיף חומר, אני רק צריכה לפזר אותו. כי רוב החומר נמצא באזור הזה, ובאזור הזה פחות יש חומר. אז אני קצת מפזרת אותו, אני אפילו ארכך אותו, כי שמת מוס, נכון? מוס הוא גלייז. אז זהו, אז שמת מוס, ואז מה שקרה, השערה לא בתנועה. את לוקחת את השיער, טיפה בצורה שכזאתי. מאוד יפה לך הצידה. מאוד יפה לך הצידה, והייתי לוקחת את הקטע הזה, סיבוב קטן. זה בדיוק הקטע שאני אומרת שכשאתה בוחר רגילים, בוחר רגילים, בוחר שרשרת, בוחר משהו, השיער הוא אותו דבר.
אם אתה לוקח סיכה קטנה, אתה הופך את זה בשנייה אחת כאילו השקעתי, כמו שהשקעתי בלבחור חולצה, והשקעתי בלבחור נעליים. וכשאתה בוחר קישוט שיער, אתה משדרג את כל הלוק. בסדר? סיכה קטנטנה, לא עשיתי כלום, רק הרטפתי וזה הכל. ושמתי לך קרם לחוץ. בנדנה זה משהו שתמיד יכול להיות מגניב, אני מאוד אוהבת, הייתה תקופה שממש אהבתי ללכת לעבודה, כל פעם עם בנדנה אחרת, זה יצר לוק מגניב ולוק ממש ממש חמוד. תתפסי. יש לה כאן טלטלים, אז אני רוצה לשמור על מסגרת של הטלטלים שלה, אז יש לי שני אופציות, יש לי אופציה אחת להוציא ממש מהנקודה הכי גבוהה, לוקחת אחורה ולוקחת את הסרט, מניחה אותו בדיוק במקום שבו עשיתי את הקיפול, ולא הולכת אחרי האוזניים, ראש למטה, קדימה, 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 וסוגרת מאחורה. וזה כאילו לא התאמצתי, רק סידרנו את הטלטלים, נתנו להם את הלחות שהם צריכים, פיזרנו, חילקנו נכון את החלק הקדמי, תרימי את הראש, תועלת, כן? עכשיו, יש סוגי מבנה, לא סוגי, יש מבנה גולגולת שאם הייתי שמה את הבנדנה, הבנדנה הייתה בורחת לי. כי החלק הזה הוא מאוד גבוה, ואז הבנדנות לא אוהבות לשבת שם, כי כאילו קשה להם. או שלי יש למשל הרבה בנדנות מסטן, מטפחות סטן, שהן מחליקות אוטומטית. אז מה שאני עושה, אני לוקחת סיכה, לוקחת שתי סיכות, ואז במקום שהנה, קיפלתי, נכון? יש כאן קיפול, איפה הקיפול? כאן. ואז אני תופסת פשוט את החלק התחתון, תוכל לראות שנייה? אני לוקחת את החלק התחתון ושמה את הסיכה, ואז הסיכה נתפסת בתוך השיער, בין השיער לקרקפת, ואז הבנדנה לא בורחת לי, מרגישה? ואז החלק העליון מכסה את הסיכה, ואז לא רואים את זה. אוקיי? טובת? אופציה נוספת, תסתכלי רגע, אופציה נוספת זה לקחת את הקבוצה הזאת, לגלגל אותה, אם אנחנו רוצים אסוף, תורידי שנייה שהם יראו, ואז אני יכולה לתפוס בצורה שכזאת עם סיכה, זה גם אופציה. אסוף הפזור? כן? אז אותו דבר, אז מה שאני עושה, לוקחת את הקבוצת שיער, מוציאה טלטל פה, מוציאה טלטל שם, כדי שזה יהיה ככה, ידבר באותה שפה. לוקחת ומגלגלת בצורה מאוד מאוד עדינה, ותופסת עם סיכה מתחת למטפחת, והחלק הזה מגיע מלמעלה. לוקחת עוד פעם סיכה, צד שני, פחות. לוקחת כאן קבוצה אחת נופלת, קבוצה שנייה נופלת, קבוצה שלישית נופלת, קבוצה, שיער. אני גלגלתי ותפסתי למעלה, מה שעשיתי עם נורית. באתי מאחורה, תופסת ושמה מתחת למטפחת, והחלק העליון בא מלמעלה. אני כרגע מה שאני עושה, אני הולכת עם השיער שלה. כרגע יש לה אירוע, יש לה בדיוק 4 דקות, היא רוצה, איך שאומרים, להקפיץ את הנראות. לקחתי את זה הצידה. כן, לקחתי את זה הצידה, עוד פעם לקחתי את הדבר החמודי הזה, מניחה אותו, הבורג למעלה, לקחתי את הבננה הקטנה, וסגרתי, ואז יש לי כאן את הטלטלים. אוקיי, עכשיו אני מחליטה אם אני רוצה להשאיר את הטלטלים או לא. זה למשל מפריע לי ממש, אז אני ארים אותו. אני כרגע מה שאני עושה, אני הולכת עם השיער שלה. כרגע יש לה אירוע, יש לה בדיוק 4 דקות, היא רוצה, איך שאומרים, להקפיץ את הנראות. לקחתי את זה הצידה. כן, לקחתי את זה הצידה, עוד פעם לקחתי את הדבר החמודי הזה, מניחה אותו, הבורג למעלה, ולקחתי, ראש טיפה הצידה, לקחתי את הבננה הקטנה, וסגרתי, ואז יש לי כאן את הטלטלים. אוקיי, עכשיו אני מחליטה אם אני רוצה להשאיר את הטלטלים או לא. זה למשל מפריע לי ממש, אז אני ארים אותו. עכשיו יש לי אפשרות או להשאיר את זה ככה, תראי לי. יש לי אפשרות או להשאיר את זה ככה, וזה לגמרי תסרוקת. לגמרי תסרוקת. או אפשרות נוספת, זה לקחת את כל זה, ופשוט ללפף בצורה כזאת. ויצרתי תסרוקת נוספת שהיא מורמת. זאת אומרת שאם עכשיו היא לובשת סמלה לאירוע, שהסמלה היא סגורה, חולצה סגורה, אבל הטלטלים ממש מסודרים. מבחינתי אני יכולה לקחת אפילו, לתפוס ולעשות דבר כזה. וזה תסרוקת ביג טיים. יש לנו את הבורג הזה שאני מתה עליו, תופסת את הבורג ופשוט מגלגלת, וכשאני עושה את הבורג, אני ממש כרגע תופסת מהנקודה הזאת עד לנקודה האחורית את הטלטל.
לא מרגישים את הסיכה. אם אנחנו מבינים את התהליך של תסרוקת שהיא אמורה להיות פשוטה, אז זה לא מושך את השיער, זה לא תולש, זה לא מושך, זה שום דבר. זה אמור להיות מינימום התעסקות, נכון שלא מציק לך גם? וזה המטרה. כרגע אני לוקחת את הקצה שלה, כאן של השיער, מרטיבה את היד שלי עם מים וטיפה קרם ביד, ואני פשוט לוקחת את הטלטל הזה, ועוזרת לו להיות הוא. אוקיי, אנחנו דיברנו על זה שקישוטי שיער היא רוקדת, משתוללת, שום דבר לא זז. כי השילוב של הבאות, וגם שמתי לה כמה סיכות. תראו, זה ממש, אבל שימו לב, עניין של כמה דקות, ואנחנו הופכים את זה למדויק. מה שאני עושה, לימדתי אותה שהיא אוספת את השיער שלה כשהוא יבש לגמרי. ואז שהשיער יבש לגמרי, אז אני תופסת את השיער, באיזשהו גולגול שאני רוצה. אוקיי, עכשיו אני לוקחת את הג'ל שהוא על בסיס של מים שאמרתי לך, לוקחת עם מסרק, זה ג'ל נקרא ג'ל ברזל על בסיס של מים והוא ממש מעולה. אני מורחת מהג'ל בצורה מאוד עדינה, ואז, לא, זה ג'ל, זה ממש ג'ל. הוא דביק, אבל הוא דביק כשהוא נשטף, הוא על בסיס של מים. זה לא כמו החמר שאת מדברת. ותראי מה קרה, אחד, נכון שלא מתוח לך? זה לא מתוח, זה רפוי, אבל תסתכלי רגע עליה, תסתכלי ימינה. שימי לב איזה מתוח זה בדיוק כמו שלה, אבל אני לא פוגעת, לא בשערה, לא תולשת את השערה, אני שומרת על סוג שערה. אותה ילדה שאני מדברת איתך עליה, שהיא בכיתה י"א, שהיא רוקדת, כל החלק הזה היה שבור לה, בגלל שהיא הייתה עושה קוקו על שיער רטוב, והייתה מדביקה אותו. ברגע שהיא שינתה, שהיא יבשה לגמרי, עשתה קוקו מתוח, ורק תשוונצי עם הג'ל, זה נראה מתוח לגמרי. אף אחד לא צריך להרגיש את המתוח, זה רק צריך לראות מתוח. חבר'ה, אנחנו סיימנו את האמת, אנחנו אפילו גלשנו מעבר. אז קודם כל, אני מעריכה קודם כל את כולכן שיצאתם... רציתי להגיד שאני מעריכה את זה שיצאתם מהבית ביום הזה, ואני שמחה שהגעתם עד לכאן, ורק שיהיו בשורות טובות, ושיחזרו החטופים מהר, ושיהיה לנו אמן. תודה.